יש מותק. מה זה? זה מרגיש מאוד כיף כזה, הוא רועד. די, ממי, די. די. אל תיגעי בו רגע, אני רוצה שזה יהיה... איך זה התחיל? הם בישיבה. הוא פשוט בא לו וזה התחיל? זה פתאום, הסתכלתי, כאילו פתאום התחיל לזוז ככה, כן? התחיל להרים את הרגל ככה? כן. יואו. מה זה? אני מנקה, זה עצמי. אני צריך לקחת אותו עכשיו לווטרינר.